מאיה, מאיה קטנה שלי, מה את חושבת, מה את אוהבת בי? מה היה בי, מאיה, מה השתנה בי? מאיה גלילי, גוזלי שלי. מאיה, מאיה, כלום לא נשמע יפה כמו לקרוא לך ילדתי. מאיה, הנה את בת 20, מה את חושבת, מה עוד אוהבת בי? מה היה בי, מאיה, מה השתנה בי? מאיה גלילי, מאמינקה שלי. 3 דיבות ישבו בסוכה, דיברו על נע ודע, החליפו חוויות וחלומות, חיים רגילים ושלווים, אבל אחת כבר איננה. הפרח היפה נקטע באכזריות, וכל החלומות נמוגו, נשארו רק שמיים קודרים, וכמיהה לדיבה שכבר לא תחזור, לא תגשים חלומות, לא תפרוס כנפיים לחבק אותי, ולא תגיד, ממצ'יק, אני פה, אל תדאגי. אני רק מקווה שהיא שם, היא מרגישה את האהבה אינסופית שזורמת אליה מכולם. ממצ'יק, אני כל כך מתגעגעת. ילדתי, מאיה. בחודש פברואר השנה התקיים טקס חלוק לבן בפקולטה לרפואה באוניברסיטת תל אביב. מאיה הייתה אמורה להיות שם, ללבוש חלוק לבן כרופאה מתחילה. טקס הזה היה מאוד מרגש, בנוכחות כל הסטודנטים של מחזור 2028, הורים, מרצים והנהלת הפקולטה לרפואה. הזכירו גם את מאיה, הקדישו גם לי רגע לומר כמה מילים, אף העניקו לי מתנה מיוחדת, סטטוסקופ במסגרת עם הקדשה למאיה. שלום לכולם. אנחנו מציינים היום אבן דרך חשובה במסע שלנו להפוך לרופאים. המעבר הזה מכיתת הלימוד לתוך בית החולים הוא צעד גדול ומרגש,